עלה טיפה. אני רואה, תירגע. בואו, תראה מצב פה למעלה. למעלה בצד ימין, ימינה, תראה למעלה, ימינה. למה אתה קוראים פה? מטוס. בואי. תירגעי, בואי לאוטו. עלה טיפה. עלה. אני רואה, תירגע. בואו, תראה מצב פה למעלה. למעלה בצד ימין, ימינה, תראה למעלה. למה אתה קוראים פה? קח פה שמאלה. עלה טיפה. עלה. אני רואה, תירגע. בואו, תראה מצב פה למעלה. למעלה בצד ימין, ימינה, תראה למעלה, ימינה. למה אתה קוראים פה? מטוס. יש מתרוממת בחלק המזרחי של רקפת. כל הכבאים לשם. 12 מטוסים בסבב כרגע. כרגע האש הכי גדולה זה הצד המערבי של שכונת הרקפת. כאן כרגע באמצע נראה שזה לא מטופל. אתה רואה את זה? יש כבאיות כאן. קיבלת 12 מטוסים, 10 ממגידו, בדיוק מחיפה. 7,000 فدان من الأرض حتى الآن. وأعلنت الحكومة الإسرائيلية أنها فقدت السيطرة على النيران وطلبت من اليونان وإيطاليا وقبرص وروسيا المساعدة. وقد أجلي أكثر من 12,000 شخص من البلدات والقرى في المنطقة مع انتشار النيران عبر غابات صنوبر الكثيفة تؤججها رياح قوية آتية من البحر المتوسط. وأتت النيران على حافلة وسيارة كانتا تقتلان حراس سجن وطاقم إنقاذ قبل أن تلتهمهما النيران.
إننا نتعامل مع كارثة كبيرة بسبب عدد الأشخاص الذين قضوا جراءها، وهو مرشح للارتفاع. كما أن الحريق مستمر في الكرمل شمالا، وقد أخلينا عددا كبيرا من الفنادق والمنازل المجاورة لتجنب وقوع مزيد من الضحايا. كانت النيران اشتعلت في مقلب قمامة في تلال الكرمل قبل أن تزحف في كل اتجاه، وساعد في تأجيج النيران ارتفاع درجات الحرارة إلى معدلاتها في هذا الوقت من السنة في إسرائيل، بينما كان الشهر الماضي هو الأكثر جفافا منذ 60 عاما. يولا زهر الدين، BBC. למעלה בצד ימין, ימינה, תן למעלה ימינה. למה אתה קורא אותי? למעלה בצד ימין, ימינה, תן למעלה ימינה. למה אתה קורא אותי? מטוס. תחפוש שמאלה. תעלה טיפה. עלה. אני רואה, תירגע. בואו, תאם אותך פה למעלה. למעלה בצד ימין, ימינה, תן למעלה ימינה. למה אתה קורא אותי?
למעלה בצד ימין, ימינה, תן למעלה ימינה. למה אתה קורא? מטוס. רואים, אנחנו קו ראשון לשמורת הטבע. פה יש את מערת המאי, שם רואים, אנחנו קו ראשון לשמורת הטבע. פה יש את מערת המאי, שם שפע, איפה שהחפ"ק, זה האזור. פה מצד ימין, וילות בחורש, בתים נשרפו, מכוניות עלו באש. פה המערה נשרפה, כל השמורת טבע יפה פה נשרפה. כאן יש שביל גישה שבעצם חוצץ בינינו לבין שמורת הטבע, כי אנחנו הקו ראשון פה של גבעת עדן לשמורה הזאת. מעריך אותו כ3-4 מטר רוחב שביל, שהכבאים אמרו שהם לא יכלו להגיע לפה ולחבות מפה כי לא היה להם פה את הצנרת המתאימה. אז מה שהם עושים, הם כל פעם עולים לרחוב, יורדים עם הצינור, חוזרים. הייתי בטרף בבוקר, שמענו שיש שריפה, שרצנו הביתה לראות מה קורה, כשראינו הכל היה אש, הכל היה עשן, היה ממש שחור, בשלב מסוים פשוט הבית די הרוס. הייתי בבית כשזה הרחתי את העשן, יצאתי החוצה לכיוון בית הספר, להוציא את הילדה. הגענו לשם, הרחתי את העשן, אני רואה שמשהו לא נראה, משהו באמת אירוע מטורף. ראיתי אנשים שמתפנים, צרחתי להם רק שיצאו מהבתים ושיוודאו שאין אנשים בבתים, זה יותר חשוב, פשוט לברוח למקומות פתוחים. חזרתי לבית המאי, שם שפע, איפה שהחפ"ק, זה האזור. פה מצד ימין, וילות בחורש, בתים נשרפו, מכוניות עלו באש. פה המערה נשרפה, כל השמורת טבע יפה פה נשרפה. כאן יש שביל גישה שבעצם חוצץ בינינו לבין שמורת הטבע, כי אנחנו הקו ראשון פה של גבעת עדן לשמורה הזאת. מעריך אותו כ3-4 מטר רוחב שביל, שהכבאים אמרו שהם לא יכלו להגיע לפה ולחבות מפה כי לא היה להם פה את הצנרת המתאימה.
אז מה שהם עושים, הם כל פעם עולים לרחוב, יורדים עם הצינור, חוזרים. הייתי בטרם בבוקר, שמענו שיש שריפה, שרצנו חזרה הביתה לראות מה קורה, כשראינו הכל היה אש, הכל היה שם, היה ממש שחור, בשלב מסוים פשוט בבית די הרוס. הייתי בבית כשהרחתי את העשן, יצאתי החוצה לכיוון בית הספר, להוציא את הילדה. הגענו לשם, הרחתי את העשן, אני רואה שמשהו לא נראה, משהו באמת אירוע מטורף. ראיתי אנשים שמתפנים, צרחתי להם רק שיצאו מהבתים ושיוודאו שאין אנשים בבתים, זה יותר חשוב, פשוט לברוח למקומות פתוחים. חזרתי לבית הספר, ניגשתי לשומר, אמרתי לו שיפתח את השערים, קודם כל ילדים יצטרכו לברוח. אשתי כרגע, אנחנו איתה פה בטיפול, היא מאושפזת, עם שאיפת עשן, כל החילוץ עם הילדים, אז ראינו שכולם בסדר הילדים, ועכשיו רק הגענו לפנות אותה, לטפל בה. הייתי בלימודים, ואז קיבלתי טלפון משכנה שלי, היא אמרה לי שהבית שלי נשרף, זה היה קצת מפחיד, קצת חששתי להיכנס, אבל בסופו של דבר צריך להתמודד עם זה, והכי חשוב שכולם בסדר. ראיתי שהבית שלי נשרף דרך תמונות שהתגלגלו בוואטסאפ ולא דרך חבר'ה ששלחו לי. רואים, אנחנו קו ראשון לשמורת הטבע. פה יש את מערת המאיש, שם שפע, איפה שהחפ"ק, זה האזור. פה מצד ימין, וילות בחורש, בתים נשרפו, מכוניות עלו באש. פה המערה נשרפה, כל השמורת טבע יפה פה נשרפה. כאן יש שביל גישה שבעצם חוצץ בינינו לבין שמורת הטבע, כי אנחנו הקו ראשון פה של גבעת עדן לשמורה הזאת. מעריך אותו כ3-4 מטר רוחב שביל, שהכבאים אמרו שהם לא יכלו להגיע לפה ולחבות מפה כי לא היה להם פה את הצנרת המתאימה. אז מה שהם עושים, הם כל פעם עולים לרחוב, יורדים עם הצינור, חוזרים. הייתי בטרם בבוקר, שמענו שיש שריפה, שרצנו חזרה הביתה לראות מה קורה, כשראינו הכל היה אש, הכל היה שם, היה ממש שחור, בשלב מסוים פשוט בבית די הרוס. הייתי בבית כשהרחתי את העשן, יצאתי החוצה לכיוון בית הספר, להוציא את הילדה. הגענו לשם, הרחתי את העשן, אני רואה שמשהו לא נראה, משהו באמת אירוע מטורף. ראיתי אנשים שמתפנים, צרחתי להם רק שיצאו מהבתים ושיוודאו שאין אנשים בבתים, זה יותר חשוב, פשוט לברוח למקומות פתוחים. חזרתי לבית הספר, ניגשתי לשומר, אמרתי לו שיפתח את השערים, קודם כל ילדים יצטרכו לברוח. אשתי כרגע, אנחנו איתה פה בטיפול, היא מאושפזת, עם שאיפת עשן, כל החילוץ עם הילדים, אז ראינו שכולם בסדר הילדים, ועכשיו רק הגענו לפנות אותה, לטפל בה. הייתי בלימודים, ואז קיבלתי טלפון משכנה שלי, היא אמרה לי שהבית שלי נשרף, זה היה קצת מפחיד, קצת חששתי להיכנס, אבל בסופו של דבר צריך להתמודד עם זה, והכי חשוב שכולם בסדר. ראיתי שהבית שלי נשרף דרך תמונות שהתגלגלו בוואטסאפ ולא דרך חבר'ה ששלחו לי. الفيديو لا تنسى الاعجاب والتعليق ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.